שמעתי והמדלת. המעשה פועל על המחשבה. להבין סיבת החריפות וההתלהבות והתחבולות, שכל האויברים פועלים כסדרן במלוא הקצב, בזמן שאדם חושב על קניינים ושניים. מה שאין כן בעניינים ונשמעת בעניינים הרוחניים, אז האדם על כל דבר קניין לצורכי הנשמה. הגוף עם כל החושים פועלים בכבדות. יש אנשים שקמים לעבוד בלילה, כמה אנשים כאלה קמים לעבוד בלחם, מחלקים לחם, מרוויחים בכספם. אנשים יש להם כוח לקום בלילה, לעשות פעולות, בעוד שאנחנו רואים שאנשים אחרים קשה להם לקום, למשל ללמוד תורה. יש אנשים שכבר לא, אבל אנחנו רואים שזה קשה לאנשים. יש אנשים מבלים עד שעות מאוחרות מאוד בלילה, אבל הם צריכים ללמוד תורה בשעות האלה, נרדמים. יש אנשים קמים לעבוד בזבל באמצע הלילה, ויש להם כוח, רצים, עובדים קשה פיזית, והם קמים באמצע הלילה. ויש אנשים שצריכים לקום ללמוד תורה, קשה להם. אומרים לבן אדם, תעשה עבודה רוחנית, תעשה עבודה נפשית על עצמך, כמה זמן? 3 דקות ביום, 5 דקות ביום, גם קשה. למה קשה לו כל כך? לא ברור למה קשה לבן אדם, זה מה שהוא רוצה לדבר. והעניין הוא כי השכל והמחשבה של האדם אינם אלא העתק מפעולות האדם. שהם מתראים כמו במראה. לכן עם רוב המעשים של האדם הם מצרכים גשמיים, אז מתראה כך במראה, במראה של השכל. זאת אומרת שנקלטו בהשכל כל צורכם, אזי הוא יכול לשמש עם השכל בכל מה שרוצה. משום שהמוח מקבל כל חיותו מדברים גשמיים. במצב כזה שהוא פועל רק גשמיות, אז מאיפה המוח יקבל כל חיותו? מדברים גשמיים, כי רק איתם הוא פועל. לכן ממקום שהוא מקבל החיות, באותו מקום השכל משמש. ומהצרכים של הנשמה, מהדברים הרוחניים, אין עוד הרבה רשימות במוח שיספיקו לו לקבל חיות ולהתרשם ולרדוף אחריהם, כי הוא לא מקבל חיות משם. לכן אין המוח מוכן לשמש אותו לצורכי הנשמה. הוא אומר לו, תן לי חיות, אני מוכן, אבל אם אני לא מקבל חיות, מדוע שאני אסכים, הוא שואל, לעבוד עם הנשמה? לכן על האדם להתגבר ולעשות פעולות ומעשים רבים עד שיתרשמו במוח. איזה פעולות ומעשים? רוחנים לנשמה, ואז בטח שתתרא באדם, והשכל ישמש לו בכל קצב החריפות עוד יותר מצרכים גשמיים. למה? זאת אומרת, אם תפעל רוחניות עוד יותר, השכל ישמש לך, משום שהשכל הוא לבוש קרוב לנשמה.
אם אדם פועל עם השכל, אבל לצורך הנשמה, אז הוא יותר קרוב לדבר. צריכים לדעת גם, כשכותב בעל הסולם את פרי חכם, שסך המעשים של האדם, הפעולות של האדם, ביחס לאדם הפועל, הם כמו היחס בין האדם לבורו. אם האדם רוצה להיות ביחס רוחני לבורו, הוא צריך שהיחס בין הפעולות שלו אליו יהיה יחס רוחני. שם הוא מדבר על עניין אחדות הפעולות, שכל הפעולות יהיו אחדותיות בין מטרתם, ואז האדם יהיה אחדותי כלפי בורו. אותו דבר פה עם הרצון של האדם, שמבטאים הפעולות שלו יהיה רצון רוחני, אז אותו דבר יהיה ביטוי כלפי הבורא, ואז משם הוא יקבל את חיותו. למדנו כבר שהחיות הגשמית היא חיות זמנית, למרות זאת רוצים אחריו. חיות הרוחנית היא חיות נצחית, למה לא רוצים אחריו? כי השכל, המוח, לא מספיק התרשם שמשם צריכה להיות תזונה לאדם. בהתחלה כשעושים מעשים רוחניים, הטבע של האדם הוא כזה שהוא נולד עם הנאה מדברים גשמיים, מתאוות, מכבוד, מכסף וכן הלאה. כשאדם מתחיל לעשות פעולות רוחניות, קורה הפוך, הוא מרגיש, לא רק שלא מרגיש הנאה, הוא מרגיש חוסר הנאה, הוא מרגיש יגיעה, הגוף מציק לו. בשביל מה אתה צריך את זה? ולכן עוד יותר קשה. אבל אם הוא עובר את השלב שזה כבר לא יגיע הסתם, אלא הוא נהנה מהדבר, רואה את המטרה של זה, אפילו נהנה מתקווה להגיע למשהו, ואת לאט זה מפעם בו. אבל ההתחלה חייבת להיות בכוח, חייבת להיות בהכרח, ואז כשישיג את התוצאות, אפילו קטנות, כבר יראה את החשיבות העצומה של הרוחניות. היא יכולה להשתכח בהתחלה מהר מפאת צרכי הגוף, מפאת הרצונות הגופניים שלוחצים ומתישים את האדם, ואומר לו, כדאי לך לקבל חיות, ומהקדושה, מהרוחניות, אתה רואה שאין שום חיות, כך כדאי לך לפעול את הגשמיות. ומזה אדם צריך להיזהר, על זה אדם צריך להתגבר, ובוודאי שאפשר. עד כדי מה? עד כדי שכמה שאתה רואה שהשכל עובד עכשיו את הגשמיות, הוא יוכל לעבוד בהרבה יותר את הרוחניות, כי השכל יותר קרוב לנשמה מאשר לגוף. כי השכל בטבעו הוא רוחני, הוא אובייקטיבי, יותר קרוב לנשמה מאשר לגוף. כשהוא אומר רשימות במוח, זיכרונות של המוח מחוויות שהאדם עבר, או שזה רק זיכרון של המוח לגמרי ההבנה השכלית הלא מכירות? מבחינה גשמית זה רשימות ממש במוח האדם, כמו רשימות בתת מודע שלו. יש תת מודע גשמי, יש תת מודע רוחני. בתת מודע רוחני שלו יש רשימות. הרשימות האלה זה רשימות של החוויות שהאדם עבר. האדם עבר חוויות, הן נרשמות. אם זה חוויה של הנפשה חיובית, דהיינו והנאה, אז הוא זוכר את הפעולה כהנאה. אם זו הנפשה שלילית, הוא זוכר את הפעולה כדבר שלילי. ופירוש של האדם את אותה פעולה, הפירוש הזה נמצא במוח האדם או בתודעה של האדם, בתודעה המופשטת גם מהחומר. אנחנו חושבים את זה באופן רגיל במוח האדם, יש איזשהו קשר ביניהם. זה כמו שתיקח זיכרון של מחשב רוחני ותעביר אותו, אני לא יודע איך זה עובד במחשב, אבל אם תעביר אותו לתוך מחשב,
יכול ש... הוא זיכרון חיצוני, שם אותו במחשב, ומעביר אותו למקום אחר בתוך המחשב, יש בינם איזשהו קשר. איך הוא מעביר לך תמונה? זה דבר רוחני, אתה יכול לקחת להתגשר.